שלום לכולם, שמי בוריס איסקוב ואני אציג את עבודתי הסופית בפרויקט MMU בקורס Java, סמסטר קיץ 2016 שמנחה ניסים ברמי. ראשית אני אסביר על מערכת ה-MMU. מערכת ה-MMU, Memory Management Unit, הוא רכיב חומרה שאחראי על פעולות ניהול הזיכרון של המעבד. בעצם ממפה כתובות זיכרון מדומה לכתובות פיזיות. ניהול הזיכרון מתבצע בעזרת פעולת הפייג'ינג. פייג'ינג היא שיטה מתבצעת על ידי אלגוריתמים ייעודיים להעברת קטעי זיכרון בין הזיכרון הראשי למשני. העברת הנתונים מתבצעת במקטעי זיכרון בעלי גודל זהה, המכונים דפים, הם בעצם הפייג'ים. הדפדוף מהווה נדבך חשוב במימוש זיכרון וירטואלי בכל המערכות ההפעלה המודרניות, ומאפשר להם להשתמש בדיסק הקשיח עבור אחסון נתונים גדולים מדי, מבלי להישמר בזיכרון הראשי. בפרויקט שלנו, שלושת האלגוריתמים של הדפדוף הם LRU, MRU ו-RR, המכונים גם אלגוריתמי קאש. אוקיי, אז אלגוריתם LRU, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שהדף האחרון שהיה בשימוש ברם, הוא הדף שצריך להכניס עכשיו לזיכרון להארד דיסק, ברגע שביקשתי דף והרם בעצם מלא. כפי שאנחנו רואים, המפה, ה-Linked Hash Map, בעצם מייצגת את הזיכרון שלי, את הרם. ממומשת בצורה גנרית, בעלת key ו-value. אנחנו בפרויקט משתמשים ב-long, אבל יכולה להיות גנרית בכל סוג. וה-capacity זה בעצם הגודל של הרם. כפי שאנחנו רואים, יש לנו 3 מתודות עיקריות. get element מחזירה דף מהרם, כמובן שאם הוא נמצא שם. אם הוא לא נמצא שם, היא תחזיר נל. remove element שבעצם מוציאה דף מהרם, מסירה אותו, גם אם הוא קיים. והמתודה הכי חשובה והעיקרית פה זה ה-put element, שהיא מקבלת key ו-value, בעצם רוצה להכניס דף חדש לרם, ומוציאה ובעצם מחליפה לפי האלגוריתם, לפי האחרון שהיה בשימוש, ומחזירה את מה שהוצאתי, בשביל שאחרי זה אנחנו נמשיך ונחזיר אותו, את הדף שהוצאתי, לכיוון הארדיסק. אז זה האלגוריתם, בואו נמשיך קדימה. אוקיי, אז עד עכשיו אנחנו הכרנו קצת מושגים וקצת הבנו איך אלגוריתם LRU עובד, אבל כל האלגוריתמיקה באמת מתבצעת במחלקת Memory Management Unit. זו בעצם המחלקה שעושה את כל המחלפות, מציאה והוספה. אז היא מכילה 2 ממברים, כמו שאתם רואים, את הרם ואת האלגו. כמו שאתם רואים, האלגו עובר בקונסטרקטור והוא שימוש של ה-API בלבד, מבלי שיהיה ניתן לשנות אותו. אנחנו לא יודעים איך הוא עובד, אנחנו לא יודעים מה הוא עושה בפנים, אנחנו יכולים לשנות אותו. ומה שיפה פה זה שאנחנו משלימים את עיקרון ה-Strategy Pattern ואת ה-Open Close Principle, מה שאנחנו יודעים רק שהוא עובד. כמובן שאנחנו יכולים גם לגשת להארד דיסק שלנו מהמחלקה הזאת, בגלל שההארד דיסק ממומש בעיקרון הסינגלטון. בעצם המחלקה הזאת אחראית על מציאה, החלפה והוספה של דפים בזיכרון. המתודה העיקרית שלה היא get pages, מחזירה דפים פלוס תוכן על פי מערך של page ID שאנחנו מקבלים. אוקיי, כעת אני אסביר את מחלקת פרוסס שלי. אז תפקידה של מחלקת פרוסס הוא בעצם לבצע 2 פעולות במחזורים. אחרי זה אני אסביר לכם מה המחזורים. הפעולה הראשונה היא לבקש דפים מה-MMU, וכאשר הוא מקבל אותם לקרוא ולכתוב דאטה שמתקבל על ידי הפרוסס סייקל. והפעולה השנייה היא לישון את מספר השניות שהוגדר בפרוסס סייקל. 2 הפעולות האלה נכנסות לתוך מתודת run, כי היא רצה על thread. המחלקה מחזיקה 3 ממברים. MMU בכדי שיהיה ניתן לגשת ולבקש דפים, ID זה מספר המזהה של הפרוסס, ופרוסס סייקלס בעצם מכיל את המידע שעליו לכתוב לדפים ואת זמן השינה של כל מחזור. כל תהליך יבצע 2 פעולות בלבד, שהם שינוי בדפים ושינה של מספר שניות. כך בעצם אנו מדמים את תזמון אמיתי של מערכת ההפעלה, שמקצה לנו time slices לתהליכים. אוקיי, כעת ניגש למחלקת MMU Driver. שזו בעצם המחלקה שהיא גם המיין שלנו. היא בעצם המחלקה שמחברת לנו את כל רכיבי הפרויקט ומפעילה אותם. המחלקה, לפי דעתי, לפי איך שאני יצרתי אותה, מתחלקת ל2 פעולות עיקריות. הראשונה היא יצירת ה-CLI, שזה בעצם כל הפעולות שסימנתי עכשיו.
מקבלת הגדרות מהלקוח, יוצרת MMU, קוראת את הקובץ JSON שמכיל את הפעולות של הפרוססים, ולבסוף מריץ את כל הפרוססים על ה-MMU שהוגדר. הפעולה השנייה זה בעצם הפעולה שאני מסמן אותה כרגע. היא לאחר הרצת כל הפרוססים שיש בידינו כבר קובץ לוג מוכן עם כל העבודה של המערכת שלנו ואנחנו יודעים כבר איך היא עבדה. אנחנו נרצה לתאר אותה באיזשהו ממשק גוי נחמד. אז זה בעצם אנחנו מציגים ממשק גרפי שבנוי על פי מודל MVC. אני יצרתי שתי מודלים כאלה, האחד מטפל בכל המתודות של המסך לוגין, כולל התחברות לשרת מורחק, ועוד מודל MVC שתפקידו לייצג את הטבלה שמייצגת את כל ההרצה של הלוג. אוקיי, כעת אני אעשה הרצה של התוכנית. הרצתי את הסרבר שלי, אני אריץ את הדרייבר, ואני אראה לכם את שתי השיטות שאפשר להריץ את התוכנית. בואו נכניס את האלגוריתם שלנו. כעת נפתח לי מסך לוגין אחרי שסיימתי. בואו נעשה קודם כל את הסרבר. אני אכנס לסרבר עם הסיסמה שלי והקובץ. כמובן שאם הסיסמה לא תקינה והקובץ לא תקין, אנחנו נקבל תשובה שגויה. קיבלתי את הקובץ ונפתח לי המסך. כעת אני אריץ כמה פרוססים. אפשר גם להריץ play all והפרוססים רצים אחד אחרי השני. בוא נריץ עוד פעם, עכשיו עם קובץ מקומי. שוב המסך לוגין עולה לי, כמובן שאני עדיין יכול לגשת לשרת, ואם אני מכניס דברים שגויים אז הוא יודיע לי. ואני לא רוצה להיכנס לשרת, אני רוצה לעשות local connection, לקחת את הקובץ לוג המקומי שעכשיו יצרתי. ונריץ כמה פרוססים. והנה מתחילים לרוץ למסך. זאת העבודה שלי, מקווה שנהנתם. אשמח לתגובות, תודה.